עסקות קצת על העניין, ואחר כך אנחנו ניכנס למקרה הספציפי שאנחנו דנים בו. אז אם כן, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו צריכים לראות מה בעצם ההגדרה של יתר לחץ דם עמיד, ואחר כך ננסה לראות לפי ההגדרה שלנו האם החולה שלנו עומדת, וזה בעצם חוסר יכולת להגיע ל-140 על 90 ומטה באוכלוסייה הכללית, ופחות מ-130 על 80 בחולים עם סכרת ומחלות כליה, כאשר החולה adheres, לוקח tolerated doses of three antihypertensive drug, including a diuretic. כמובן שכל זה איננו מתייחס לחולה חדש. זאת אומרת, אם איתרנו חולה, אחרי חודשיים אנחנו לא יכולים להגדיר אותו כרזיסטנט, אנחנו צריכים לתת לו בין 3 ל-6 חודשים לפני שאנחנו יכולים לומר שיש לו יתר לחץ דם עמיד. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים, יש לנו קבוצה שהם לא רזיסטנט, הם אולי אותה חולה שהצג, שהם uncontrolled hypertension, שהם לא מגיעים בעצם ליעד, אבל זה מכיוון שהם לא לוקחים טיפול מתאים, הם לא נענים לטיפול, או שיש להם איזושהי סיבה שלא איתרנו אותה כגורם ליתר לחץ דם. עכשיו, רק כדי שתבינו מה אחוז החולים שמצליחים להגיע ליעד, וזה במחקרים שבהם באמת אנחנו מגיעים למקסימום של טיפול, אז לפני שנים בלייף הגיעו ל-50%, ובאקומפליש בסטאדי האחרון 80% הגיעו ליעד, זאת אומרת שעדיין תמיד אנחנו נשארים עם סדר גודל של כ-20% שלא מגיעים ליעד הרצוי. אם אנחנו מסתכלים מה השכיחות של באמת רזיסטנט היפרטנשן, זה מדהים מה הווריאביליות, זה נע בין 5% ל-30% מהחולים, ולאחרונה יצא מחקר שפורסם בסירקוליישן ודי הפתיע אותי, שמדבר בעצם על 2% בסך הכל של חולים עם רזיסטנט אמיתי של היפרטנשן. ונשאלת השאלה, ואנחנו כמובן תוך כדי דיון, ההרצאה, אנחנו גם נוכל רק לעשות השלכה על החולה שלנו. שלב ראשון צריך להיות confirm the diagnosis של לחץ הדם לא מאוזן. וכמו שאמרנו, זה בעצם הייתה ההגדרה, וכדי לעשות confirmation, אנחנו צריכים לעשות ABPM, 24 שעות מוניטורינג. וזה לא צריך להיות בסוף ההליך, זה צריך להיות די מוקדם בתחילת ההליך, ואני אסביר לכם למה. כי אם אנחנו לוקחים את החולים שעושים 24 שעות, יכול להיות שנגלה במוניטור שהלחץ דם שלהם במוניטור הוא מתחת ל-135 על 85, זאת אומרת אין להם בכלל מה שאנחנו קוראים רזיסטנט, הם פסאודו רזיסטנט, הם באים למרפאה, יש להם לחצי דם גבוהים, אבל האמת היא שבאולטר לחץ הדם שלהם תקין. באלה אנחנו לא רוצים להתעסק, הם לא חולים עם רזיסטנט היפרטנשן. אנחנו כן רוצים להתעסק בקבוצה שעשינו להם אולטר ולחץ הדם היה מעל ה-135-85. אלה, קודם כל אני מגדיר אותם כ-uncontrol. הם עדיין לא רזיסטנט, כי אני לא יודע למה הם לא מאוזנים. ופה אנחנו צריכים לראות דוגמאות קלאסיות, לא המקרה שלה תצעקת, אבל גברת בת 76, שיש לה הרבה זמן לחץ דם, מאוזנת על ידי קומבינציה של הידרוכלורותיאזיד והטנולול, היא אין לה סכרת, אין לה מחלת לב איסכמית, בעלה נפטר לפני חודשיים, בחודש האחרון כאבי ראש חזקים, מדידות לחץ דם חוזרות גם בקליניקה וגם בבית, הן בטווח של בין 180 ל-210 על 90-100. האם יש לה רזיסטנט היפרטנשן? ולפי האלגוריתם שלנו, למרות שאתם מאוד משוכנעים כי המספרים מאוד מרשימים שיש לחולה הזאת רזיסטנט או uncontrolled היפרטנשן, כשעושים לה אולטר זה מה שמקבלים. אז אף אחד בקהל לא יגיד לי שהחולה הזאת צריכה תגבור של הטיפול התרופתי, החולה הזאת אין לה יתר לחץ דם לא מאוזן, הוא עמוד, הוא מאוזן ויש לה פסאודו רזיסטנט, הוא פסאודו אנקונטרול. החולה שאני מדבר עליו זה החולה הזה. זה החולה שלחץ הדם שלו אכן לא מאוזן על ידי אולטר, וזה החולה שאני אעשה את כל מה שצריך כדי לאזן לו את לחץ הדם. אז אני צריך קודם כל לשלול פסאודו היפרטנשן, זה די קשה, זה נכון לאוכלוסייה המבוגרת שיש להם כלי דם קשיחים, אין למעשה כלי
שאני יכול לעשות את ההבחנה, אבל אם יש לי חולה שלכאורה יש לו 200 כל הזמן, ואין לו שום target organ damage, אני צריך לחשוד בזה. היה איזה מנובר על שם אוסלר, שהדופק לא נעלם כשמנפחים את המנג'טה, אבל בסך הכל קשה מאוד להבחן את זה, רק אם אנחנו בודקים intra-arterial pressure נוכל לדעת. הדבר השני שהוא מאוד חשוב זה לוודא compliance. בקומפליינס קשה מאוד לשאול את החולה, אבל אפשר לקחת כל מיני אמצעי עזר. למשל, לספור את התרופות, לראות מה החולה לוקח שיביא את הקופסאות. אם חולה מקבל מנה טובה של בטא בלוקרים והדופק מהיר, צריך לחשוד שהוא לא לוקח. ואני יכול ללמד אתכם שניתן למדוד תיאזידים בשתן, ואם יש לכם חולים שאתם באמת חושדים בהם, אפשר לקחת בדיקת שתן בלי לומר להם, ולבדוק את רמת התיאזידים, ועשינו אימות עם שני חולים בעייתיים שלנו, והסתבר שהם לא לוקחים את התרופות. דבר נוסף, זה כמויות גדולות של סודיום אינטייק, ואת זה אפשר לעשות על ידי איסוף של 24 שעות, כדי לראות כמה סודיום יש. דבר נוסף שאנחנו שוכחים, זה תרופות שהחולים לוקחים, ובעיקר ה-NSAID, תרופות אנטי-חרדתיות, כמו ה-venlafaxine במינון גבוה, דברים שאנחנו לא חושבים עליהם, אבל הם יכולים להעלות את לחץ הדם. אלה לא החולים שאנחנו הולכים לעשות להם פרוצדורות יותר פולשניות. אנחנו גם צריכים לשלול סליפ אפניה, כפי שראינו בחולה הספציפית שלנו, ויש כמובן כמה רמזים, מי ששמן, מי שנוחר, מי שנרדם, מי שבלילה במוניטור יש לו תבנית של נון דיפינג, הלחץ דם שלו לא יורד בלילה או אפילו עולה, צריך לחשוד על זה. וכמובן לשלול את הדברים הקלאסיים, כמו רנל ארטרי סטנוזיס, היפר-אלדוסטרוניזם, מחלת כליה, פאו, דברים יותר נדירים, קושינג, ועוד סיבות משניות שאני חושב שאם אין ברירה, צריך לשלוח למרכז שיודע לעשות את זה. אז אם כן, אם החולה יש לו לחץ דם לא מאוזן, לנסות לראות אם יש לנו סיבות שניתן לטפל בהן, ואז לטפל בסיבה. אם לא, אנחנו הולכים לעשות שיפור של הרג'ימן. איך משפרים את הרג'ימן? אז קודם כל, דיורטיקה. אם הפוטסיום של הבן אדם הוא מתחת, פה הם נותנים 4.5, וה-GFR שלו הוא מעל 60, ובעיקר באישה אפשר להוסיף אלדקטון, ספירונולקטון, אלדוסטרון אנטגוניסט. אם הפוטסיום הוא גבוה, אנחנו יכולים קצת לתגבר את הדיורטיקה, ואנחנו הולכים היום לא על הידרוכלורותיאזיד, אלא אני מעדיף את האינדפמיד שיש לגביו דאטה בקופת חולים הכללית ומשום מה לא מצוי. עלותו הכספית היא 10 שקלים לחודש, תרשמו לחולה, יקנה לבד, לא יקרה שום אסון. דיורטיקה לא רק שהיא יותר יעילה, היא גם הוכחה במחקרים בניגוד לדיזותיאזיד. אינדפמיד, פמיד 2.5 מיליגרם, אפשר להתחיל עם חצי כדור. אם גם זה לא עוזר, כאן באמת נכנסת הטכנולוגיה החדשה של הרנל דנרוויישן, שהרציונל שעומד מאחורי הדבר הזה, שהאטיולוגיה לחלק גדול מהחולים היא היפר-אקטיבציה של המערכת הסימפתטית, ואפשר היום בטכנולוגיה יפה לעשות צינטור, לעשות אבלציה של שני של הרנל נרבס, ולמעשה להקטין באופן משמעותי את הפעילות הסימפתטית. העבודה, הנתונים על השיטה הזאת הוכחו בקבוצה לא גדולה של חולים, והמאמר פורסם בלנצט ב-2009, מאז יש עוד הרבה תוספות, אבל אני בהחלט חושב שצריך לשמור את הפרוצדורה לאותם חולים שאנחנו לא מסתדרים איתם. אז רק לסכם לפני שניגש לחולה, נעשה את המוניטורינג, אם אכן יש יתר לחץ דם אמיתי, לחפש את כל הסיבות שהזכרנו, ואם אנחנו לא מצליחים להוסיף דיורטיקה, בעיקר ספירונולקטון אם אפשר, ואם לא, לשקול רנל דנרוויישן על ידי הפנייה למרכז שיודע לטפל בזה. עכשיו, אחרי שפחות או יותר בנינו את האלגוריתם, בוא נראה מה יש לנו עם החולה הזאת ממה שהצלחתי לראות, כי לא ראיתי את המקרה קודם, אני רואה אותי אותו תוך כדי הצגה. קודם כל נתחיל מהטיפול שהיא מקבלת. Unfortunately הוא לא טוב. הוא לא טוב מכיוון שהיא קודם כל מקבלת אוקסר ו-ACE inhibitor. אנחנו היום לא נותנים שילוב של שני חוסמים של הציר רנין אנגיוטנסין, כי גם אם הם מורידים את הפרוטאינוריה וגם אם הם מורידים את החלבון,
יש לנו גם את ה-on target וגם את ה-altitude, שני studies prospective גדולים, שהראו שהקומבינציה הזאת לא כרוכה בתועלת ואולי כרוכה בנזק. אז אין טעם, ולכן אם אנחנו רוצים לתת לחולה שילוב של חסימת הציר עם אנגיוטנסין, עם קלציום צ'נל בלוקר, ניתן לה את זה אפילו בפיקס דוס קומבינשן, בלי שילוב של שניהם. הדבר הנוסף שאנחנו יכולים ללמוד מהחולה הזאת, זה החוסר פרסיסטנטיות של התופעות לוואי. למשל, היה לה תופעת לוואי מאמלו, והיום היא מקבלת אמלו ולא קורה לה כלום. היה לה תופעת לוואי מאנל אפריל, והיא לוקחת היום טריטייס ואין לה כלום. זאת אומרת, ברור לנו שהבעיה של החולה הזאת היא לא בעיה גופנית, כל תופעות הלוואי שלה לא מתאימות לנו, ולכן לא נתייחס אליהם בצורה רצינית. יש טריק במקרים האלה, זה לנסות לתת את אותה תרופה בשם אחר או בתוך קומבינציה, ומה שאתם כרופאים צריכים לעשות זה לתת ריאשורנס לחולה שמה שהוא רואה זה לא תופעת לוואי של התרופה, כי האינסטינקט הראשון זה מזה. ואם תצליחו למשוך את החולה, תצליחו אולי לאזן אותה. הדבר הנוסף שדי ברור אצל החולה הזאת, שבסך הכל אין לה target organ damage. הבדיקה שלא הראית לי זה מצב המיקרואלבומין, אבל לפחות פונדוס ואקו, כפי שנכתב בהצגת המקרה, היו תקינים. זאת אומרת, היא בוודאי לא רזיסטנט. היא גם לא רזיסטנט כי היא לא לוקחת דיורטיקה, וגם פה אם את רוצה לעשות טריק והיא יודעת בוודאות שהיא רגישה להידרוכלורותיאזיד, עד רבה אפשר לנסות את האינדאפמיד. מה שהיה חסר לי, היה חסר לי נתונים על האלקטרוליטים. לא ראיתי את הנטרן והאשלגן, כדי לדעת למשל האם היא לא היפונטרמית, כי החולה הזאת תקבל במוקדם ובמאוחר SSRI שיכול לעשות לה נטייה להיפונטרמיה, ואז אני כמובן צריך להיות מאוד זהיר בתוספת של דיורטיקה, וכדי למנוע את הדבר הזה צריך לחנך אותה לעשות את מה שאתם לא אוהבים, להגיד לה לשתות מעט, כי האנשים האלה ואנשים בעיקר יש להם נטייה לשתות הרבה, ואז הם עושות היפונטרמיה, שזה מאוד מאוד לא נעים. כשנתת לי את תוצאת המוניטור, נתת לי את הממוצע של 24 שעות אני חושב, אבל למשל לא היה ליד זה הדופק, כי הדופק יכול לכוון אותי האם אני יכול לתת לה כן או לא בטה בלוקרים. עכשיו, איזה בטה בלוקרים היא עשתה הרבה תופעת לוואי לנורמיטן? אני אתן לה קרדילוג, זה שם אחר, זה גם בטה בלוקר אחר, וזה גם בוודאי ובוודאי יותר טוב, כי כל הסטאדיס הלא טובים עם הבטה בלוקרס נעשו עם האטנולול. ואין לי ספק, בלי לראות את החולה הזאת, שבלי SSRI לא נפתור את הבעיה של החולה. אני לא יודע אם היא לוקחת הסרוקסט כן או לא, נרשם לה, אבל כנראה מי שראה אותה בתור יועץ בנקודת זמן מסוימת, השתכנע שאכן מולו נמצאת חולה לא עם resistant hypertension, אלא עם משהו שהוא בעצם פסאודו היפרטנשן. אז אני חושב שבחולה המסוימת הזאת, היא לא דוגמה, היא לא תלך לרנל דנרוויישן, היא חולה שצריך לשפר את הקומפליינס שלה, צריך לתת לה ריאשורנס שאין לה תופעות לוואי, צריך כמובן, אפשר אולי לשדרג טיפה את הטיפול, זה תלוי בתוצאות של האלקטרוליטים והדופק לאורך היממה, והיא חייבת טיפול הרגעתי ברמה של OSSRI, או אם אין דרך אחרת אפילו קצת איזה בנזודיאזפינים. תודה רבה.